לאורך הדרך רשם חיל האוויר ניצחונות והישגים שהפכו למקור גאווה לעם כולו ולציוני דרך בתחום הלוחמה האווירית בכלל. עמידתכם היום כאן במסדר היא עדות לכישורים האישיים של כל אחד ואחד מכם להפעיל מערכות נשק מורכבות בתנאים קשים ומעל הכל לבצע את המשימות. המדינה נותנת לחיל האוויר את מיטב אנשיה ומשקיעה בו ממירב משאביה. אנשי חיל האוויר יודעים מצידם כי עליהם לתת לעם את כל אשר הוא מצפה מהם ויותר מזה. הכביש גובה מחיר דמים גבוה יותר, עולם הפשע אכזרי יותר, ומערכת הבריאות אחראית לחיי אנשים רבים יותר שלא הצליחו להמתין בתור לניתוח. ובכל זאת, לתאונות טייס בחיל האוויר שמורה בחברה הישראלית חרדה מיוחדת. חיל האוויר מטיס על פי פרסומי חוץ יותר מ-600 מטוסי קרב. מספר הטייסים שנספו בתאונות אוויר בישראל אינו מתפרסם. תאונות שאינן מסתיימות באובדן חיי אדם, גם הן אינן מגיעות לידיעת הציבור, ומספרן הכולל חסוי. בשמיים האלה טסו אתמול שני טייסים, בכירים ומנוסים, בטיסת אימונים רגילה של מטוסים מן הטובים בעולם. ואז, בשבריר שנייה, התאונה. ההתנגשות בין שני המטוסים הראה בגובה רב, והשברים התפזרו על פני קילומטרים רבים. ועדת החקירה החוקרת את נסיבות האסון תבדוק כל עדות בשטח. זאת נוסף על הקופסה השחורה ומצלמת טלוויזיה שתיעדו את הטיסה. ונוסף על עדויות טייסי המטוסים האחרים שהשתתפו באימון וראו את ההתנגשות. מדע לחוד ומציאות לחוד. בלתי צפויה, אכזרית ובלתי הפיכה. השגרה קיימת, אבל אני חייתי כל הזמן עם הרגשה של סכנה. ובהתחלה, ואני מכירה עוד זוגות בחיל האוויר, ההתחלה היא של המון מתח או חשש של חלק מהאנשים, של חלק מהנשים, ובשלב יותר מאוחר אתה מתחיל להתרגל, זאת אומרת, התחלתי להתרגל לזה שזה בסדר, אבל כל הזמן חייתי עם הרגשה, עם איזושהי תחושה שעלול לקרות משהו, של פחד שיקרה משהו. עד הימים האחרונים, כל הזמן דיברתי על זה, ואני מכירה כמה אנשים שאפילו שאמרו לי שהם לא הבינו אותי, ואפילו קצת כעסו, מה אני מבלבלת במוח. ובעצם היו המומים כשזה קרה, שבכל זאת... שורשיה הטרגיים של תאונה קטלנית ניתנים לשחזור, הערכה, מדידה ובחינה מעבדתית ומחקרית מדוקדקת. אך בסוף החקירה יש למצוא את הרכיב שכשל. בלעדיו יישאר החוקר ובידיו השערות בלבד. הקופסה השחורה הזאת רושמת את כל הנתונים של המנוע בזמן הטיסה. היא רושמת נתונים של סלט, טמפרטורה ותקלות שעברו על המנוע במשך כל העבודה שלו בטיסה.
בהרבה מאוד מחילות האוויר היום בעולם מסיימים חקירת תאונה באמירה שהתאונה קרתה בגלל טעות טייס. האמירה הזאת שהתאונה קרתה בגלל טעות טייס בעצם מתארת מה קרה ולא מתארת מדוע זה קרה. זאת אומרת, טעות טייס זה כמו שהייתי אומר, התאונה קרתה בגלל אי שמירת מרחק. זה לא מקדם אותי בלהבין מה הייתה הדינמיקה, גם הארגונית וגם הפסיכולוגית שגרמה את התאונה הזאת. ההתמודדות עם הכישלונות הטכניים והאנושיים שבכל תאונה הביאה לידי חקירת האנטומיה של כל אירוע בטיחות. החוקרים חיפשו את הקשר הלוגי בשרשרת התקלות שהובילה להתרחשות המסוכנת. במקרה זה נחת פנטום נחיתת גחון בלי גלגלים. הטעות או הכשל הטכני שגרם זאת הוא תקלה טכנית בחני הנסע. סיבה אפשרית לטעות שהובילה לתקרית, טעות תכנון הנדסית, עייפות החומר או נוהלי טיפול לקויים במטוס. אגב, צוות הטייסים צוין לשבח. המטוס שופץ וחזר לשירות. כשאנחנו מזהים תופעה שהיא מעבר לתאונה ספציפית, מעבר לאיזשהו מקרה אפיזודי בודד, שהיא תופעה כללית, לדוגמה סחרורים, לדוגמה התנגשויות בקרבות אוויר, לדוגמה ורטיגו. הטיפול שאנחנו עושים לתופעה הזאת, מעבר לחקירה מאוד מדוקדקת של כל אירוע ואירוע, זה תהליך מחקרי, יישומי, כאשר המטרה היא לראות מה הם בעצם המכנים המשותפים לכל אותן התאונות ולכל אותן התקריות שקרו ושהן עונות על התופעה המסוימת שדיברנו. שלל הסיבות לתאונות אוויר סווג לצורך החקירה למספר הבחנות ברורות. גורמי מטה ופיקוד העלולים לשגות בחוסר תאום או פקודות מוטעות. גורמים שהם טכניים במהותם ונמצאים באחריותם של אנשי צוות הקרקע או יצרני המטוס, כגון טעות הנדסית או תקלה מכנית. גורמים בלתי צפויים שאינם בשליטת הטייס, כגון מזג אוויר קשה, מטוסים טועים או ציפורים נודדות. אך הגורם הדומיננטי בתאונות האימונים נתון בידיו, במוחו ובליבו של האדם השולט במטוס. הוא היחיד הסובל בגופו את פגיעת כל הגורמים האחרים וגם את הטעויות שלו עצמו. הגורם האנושי בטיסת קרב. אפשר לתת כמה קווים עיקריים שמאפיינים טייסים וטייסים ישראלים. אנשים בדרך כלל אינדיבידואליסטים, עם יצר תחרותיות גבוה, הם מתמודדים די הרבה גם אחד נגד השני, אחד מול השני, לקרבות אוויר ודברים מן הסוג הזה. תקיפות או רמת תוקפנות ויחסית גבוהה, שוב במטרה של לבצע את הדברים עד הסוף. מאוד משימתיים. יחסית אנשים מאורגנים, הייתי אומר עם רמת סדר גבוהה ולא מדי אימפולסיביים. נטייה מסוימת ללקיחת סיכון שהיא מאפיינת את המקצוע בעיקר של טייסי הקרב. מצד שני, הייתי אומר שברמה הרגשית, מה שמאפיין יותר זה איזושהי רמת מודעות יחסית נמוכה לרגשות שנמצאים בתוכם. כשאנחנו מדברים על טיסה, אנחנו מדברים על אומנות, לא על מדע. כלומר, לא כמות האמצעים קובעת, אלא יכולת השימוש בהם. לדוגמה קרב אוויר. האמצעים זה האדם, האמל"ח, המרחב, הזמן, האינפורמציה. לא חשוב תמיד להיות הכי בכל דבר, חשובה הקומבינציה. כלומר, זוהי אמנות השימוש באמצעים. יש לי שריטות במנוע, חלד עולה ויורד, לפי סדורים, אני נכנס לנתוני נויה. אנחנו מדברים על חירום חמור, זאת איננה תקלה שאם לא נעשה כלום, אז ממילא גם כך נגיע לנחיתה בשלום. זאת לא הכוונה. יש לעשות משהו שאחרת אנו עלולים לאבד את המטוס. לפים סדורים, מנוע מדי פעם נותן מכות תחת. יש רצון חזק לסיים את הפרשה מהר, ככל האפשר, והשאלה היא במה להתחיל. אבל התחושה היא שצריך עכשיו, מיד, לפעול. ומבחינה פיזיולוגית זה מצב מאוד לא נעים,
ומאוד לא מוכר. למשל, הדם זורם לגפיים, במקום שיהיה בראש, והראש מתרוקן ממחשבה, וישנה כפייה, וישנה הצרת אונה. אתה לא רואה את הנתונים שהם אמורים לעזור לך לקחת החלטות נבונות. מושג הזמן מתשתש, יש לך תחושה שעובר המון זמן למרות שעברו 3 שניות. במצב של חירום אתה פשוט רואה ולא מפענח. אתה מסתכל על הדברים והם פשוט לא אומרים לך שום דבר. זה מצב חירום אמיתי. הגורם האנושי עולה לאוויר בידע ומיומנות שמשקפים את רמתו המקצועית, רמה שעדיין אפשר למדוד אותה. באוויר, בהיותו לבד מול מכונה מהירה פי 2 ממהירות הכל, מול משימה מסובכת וציפיות גבוהות של מפקדיו, משפיעים עליו במקביל גורמים פסיכולוגיים, סוציולוגיים ובראש ובראשונה פיזיולוגיים. מגבלותיו הפיזיולוגיות של האדם בטיסה הן נתון אקסיומטי. בעוד שבמטוסי שנות ה-90 הולכים ומשתפרים הביצועים האווירודינמיים והיכולות המכניות, נשאר האדם בשר ודם, שהאבולוציה שלו נגמרה מזמן. בגובה 20,000 רגל אין די חמצן, ולחץ האוויר נמוך מאוד. תא רום הוא מתקן אטום שבו אפשר לשלוט מבחוץ על כמות החמצן והלחץ האוויר, ובכך להדמות טיסה בגבהים שונים. תסגור בבקשה את המסכה. טייסי הקרב לומדים את תגובות גופם לחוסר חמצן ואת סימני ההתראה האישיים שהגוף משדר בתנאים אלה. אני מבקש נסיקה קצב 5 לגובה של 5,000 רגל. נסיקה קצב 5 לגובה. פיקס. תשמרי על הקצב הזה. גובה 5. אנחנו בגובה 5, האם כולם יזנו לחצים? אוקיי, אורל, אני מבקש נסיקה קצב 5 לגובה של 25,000 רגל. עכשיו ינסוק התא לגובה 20,000 רגל ביותר. הטייסים יקבלו ציורי מבוכים, יורידו מסכות ויישארו בחמצן דליל. אורלי, בבקשה. קבוצה ראשונה, לפתוח מסכות, מצד ימין. בדקה הראשונה אתם לא עושים דבר, רק מתרגלים לאוויר שבתוך התא. אפשר לנסות לשרוק. יתרות החמצן במוח מספיקות לדקה עד דקה וחצי. אחר כך יתחילו סימנים מטריעים, הזעה, רעידות בגפיים, פגיעה בקואורדינציה, קצות האצבעות יחילו, הראייה תתערפל והטייס יגיע עד אובדן הכרה. תנסו להתרכז בסימנים. אוקיי, אריק, זה מספיק. אני פותח לך חמצן, תסגור את המסכה. תפסיק לצייר. זיהוי מהיר של הסימנים האישיים מאפשר להבין את התקלה ומשאיר גם זמן קריטי לניסיון החלצות. תנשום הרבה יותר לאט. תסתכל עליי. אובדן הכרה מהיר יותר ומסוכן יותר מתרחש בשיעור תאוצה גבוה. בתמרון המטוס לפנייה או נסיקה מהירה, תוך שינוי כיוון תנועתו במהירות גבוהה ובעוצמה, נוצר כוח G. גוף הטייס שואף להמשיך בכיוון התנועה הקבוע, בעוד המטוס פונה במהירות לכיוון אחר. כוח התאוצה גורם לזרימת הדם מן הראש לרגליים ולתחושת כובד המקשה על תנועת האיברים. הקטנתה של זרימת הדם בראש גורמת לאיבוד ראייה הדרגתי, שראשיתו אובדן ראיית צבעים ואחריתו עיוורון מוחלט. אחר כך,
לטובת גם ההכרה. כוחות התאוצה הפועלים על הטייס, בציר שכיוונו מן הראש לרגליים, מכונים G חיובי, וכאשר התאוצה פועלת בכיוון הפוך בעת הורדת אף המטוס, נוצר G שלילי, והדם עולה לראש. אדם לא מאומן הנחשף ל5G חיובי במשך 5 שניות יאבד את הכרתו. חיל האוויר האמריקני מאבד בכל שנה, על פי פרסומי חוץ, 2 טייסים ו2 מטוסים בשל אובדן הכרה הנובע מתמרון ב-G גבוה. יום שלישי, 17 ביולי 1990. טייס בכיר מטיס F-15 במפגן חיל האוויר. בקהל עולים חדשים, חברים ומפקדים. אנשים שקצתם יודע להעריך ביצועים של טייס, וקצתם יודע רק להתפעל. הטייס מדגים מרדף בקרב אוויר. הוא מבצע תמרון בגובה נמוך ובמהירות גבוהה. תנאי קרב בהם נוצרים כוחות תאוצה גבוהים מאוד, במהירות רבה, והשפעתם עלולה לפגוע במטוס ובטייס. כשאני מנסה לשחזר עכשיו מה הגוף עושה, אני מעריך שמה שתראה, אם היית מצלם את ההתנגדות ל-G בזמן האירוע, זה מין התכווצות של הגוף, הצוואר שוקע כלפי מטה, שרירי הבטן נמתחים, שרירי הרגליים. למעשה חלק גדול מההתנגדות ל-G היא גם בעזרת חליפת הלחץ, שלמעשה יוצרת לחץ על הרגליים ומונעת את זרימת הדם כלפי מטה. אבל התהליך כולו הוא תהליך אינסטינקטיבי, הוא לא תהליך שאתה מתכנן אותו וגורם לו לקרות תוך כדי טיסה בצורה מודעת. גם כשזה G מתמשך? גם כשזה G מתמשך. אולי זה יותר אישי, אומרים שטייסים קצרים יותר קל להם לעמוד ב-G, לי אף פעם לא הייתה בעיה לעמוד ב-G. עם F-15 אפשר להגיע ל9G, ולדאבוני היו מקרים שבהם אפילו עברתי את המגבלה הזאת, ולא הייתה שום בעיה פיזיולוגית. 250 מיליון רוסים, מעלים מיליונים, בין הסדינים שלי החדשים, מקיים עם האישה שלי יחסים, חושב על זה ואחר שומע, ככה זה בחיים. אורח חייו היומיומי של הטייס משפיע השפעה מיידית על הסיבולת הגופנית שלו לתופעות הפיזיולוגיות בטיסה. עייפות, תזונה לא בריאה, עישון, אלכוהול, התייבשות, לחץ דם נמוך ותרופות משפיעים על עמידות הטייס ב-G. חיל האוויר מצא למשל שמרבית התאונות אירעו בשעות הבוקר המוקדמות. טייסים עייפים שלא אכלו ארוחה מסודרת הגיעו למטוסים לא מוכנים למאמצי הטיסה. יכולת הריכוז בבוקר הייתה נמוכה יותר בגלל שעון ביולוגי טבעי המכניס את האדם לכושרו האופטימלי רק 2 שעות אחרי ההשכמה. בחיל החרו את היציאה לטיסות אימונים בבוקר וקבעו כללים נוקשים יותר לשעות שינה. אך בתחום זה לא הכל ניתן למדידה, והתרופה הבטוחה ביותר היא האמון בכנות הטייס. קשה לי להגיד לך בצורה ישירה אם זה האוכל גורם או השינה גורמת או דברים אחרים, אני אנסה לבודד את זה. אתה מרגיש שהריכוז שלך בטיסה הוא יחסית נמוך, אתה מתעייף יותר מהר בטיסה כי אתה משקיע הרבה אנרגיה בריכוז, בקשב, בכל מיני דברים. יש אנשים שעושים 8-9 G מדי יום והם יגידו לך אם הם אכלו פרילי או שוקו בבוקר, איך זה השפיע כל אחד מהם על ה... – 78 חיילים ואנשי צוות אוויר נספו בתאונות מסוקים מאז שנת 1971. מסוקי הסער והקרב חילצו מאות פצועים במהלך המלחמות, ורבים חולצו גם באירועים שבין המלחמות. רק בזמן האחרון חולצו כ-70 לוחמים משטח לבנון לאחר פשיטה של כוח גולני על בסיסי מחבלים בנועימה. 4 חיילים שנתקו בלילה מהכוח חולצו למחרת במבצע משולב של מטוסי תקיפה ומסוקי קרב. החילוץ הזה יכול להמחיש כמה דרישות מבצעיות שמתכוננים לקראתם טייסי המסוקים. טיסה קרובה לקרקע, עד כדי ליטוף השיחים וחוטי החשמל, המסכנים את המסוק. עבודת צוות במבנים הטסים קרוב מאוד. הצורך להיות בקשר עין עם כוחות הקרקע המסתייעים, והיעדר מיגון נגד כלי נשק הקלים ביותר.
במערכת היחסים הרגישה שבין אדם למסוק ובין המסוק לסביבה מתברר כי הקשיים אינם שמורים רק למבצעים מיוחדים. באוויר אין צורך ביותר מטעות קטנה באימון שגרתי. גם טייס מאומן יכול להיתפס לרגע של בלבול, פיזור נפש רגעי וחוסר תשומת לב מקרית. וכך למרות תפעול נכון של המסוק, הוא יבצע פעולה הפוכה מזו שהתכוון אליה. הנה טעות אנוש שקלטו מכשירי ההקלטה בעת צילום טיסת אימונים של שלישיית יסעורים. טניס אחד מ3, אני אחלוף אתכם מימין ויהיה קטמי לכם למשך כמה דקות, מבקש תשמרו קו ישר בזמן. פשוט אנחנו מיד מגיעים לנחל שמאל. מה עושה? אני אומר שאני עוקף אותו. מימין, או זה לא. זה בשמאל. כן. אנחנו נשמור כיוון 080 בקו ישר. עוד אני אהיה בשמאל לכם. תחזור אותם? מסוקים מספר 1 ו-2 הבחינו כנראה בטעות ופנו במהירות ימינה כשהם מתרחקים מהמסוק השלישי. אני מעריך שלגורמים האלה יש השפעה שהיא זאת אומרת, היא לא מודעת. השפעה שאם תשב אחרי זה ותחקר למה הגעתי למצב כזה, או למה היה לי פה קשה להקשיב מה הוא אמר, או לקחת החלטה, אתה יכול אולי לעלות על זה, וזה אף פעם לא גורם אחד שאתה יכול לבודד אותו. לפני זה, להגיע למצב, תשמע, אתה יכול להגיע למצב שקשה לך, ואתה אומר, תשמע, קשה לי כי אני עייף. עכשיו, אם זה משהו שזה הזנקה, או שזה מלחמה, או שזה אמת, אתה בבעיה. ואתה, בשביל זה חינכו אותך שנים, ואתה פה צריך לקחת החלטה של אני מסכן את המטוס ואת הצוות יותר מדי, וזה לא נכון לבצע עכשיו את המשימה, או שהסכנה היא קטנה והמשימה היא מספיק חשובה בשביל לבצע אותה, וזה רק אתה יכול להחליט אם אתה מודע לבעיה לפני. חיל האוויר האמריקני איבד בשנת 89, על פי פרסומי חוץ, 180 אנשי צוות אוויר ב-135 תאונות קטלניות. לאובדן טייס בתאונת אימונים, השפעה קשה על חבריו לטייסת ועל מורל הציבור. לכן ובמהלך הסיבוב פגע זנבו של המסוק בצלע הצוק. במסוק היו 7 לוחמים ו3 אנשי צוות בגבול יכולת נסיעת המסוק. ייתכן והיה כאן שילוב של תקלה טכנית וטעות אנוש. המנוע נחבא, פשוט נפלנו להערכתי מגובה של כ-15 מטר על צלע הוואדי. אנשי צוות הטייסים נהרגו מיד. חיל האוויר סבל בתחילת העשור מעשרות תאונות בשנה. גם כשהתאונות לא היו מחויבות המציאות, הן התקבלו כחלק ממחיר שיש לשלם כדי להכין טייסים טובים למלחמה. ובכן, האם תקופות של מתח ביטחוני גורמות למתח רב יותר באימונים? טייס שלנו נדרש, ואיש צוות אוויר שלנו נדרש, להרבה יותר מאשר כל איש צוות אוויר שטס על מטוסים דומים בעולם. אנחנו דורשים מטייסים שלנו להיות מה שנקרא בשפה שלנו ורסטילי. כלומר, כל צוות מטוס יכול וצריך להיות כשיר לבצע כל מה שהמטוס הזה מסוגל לבצע. לדוגמה, אם אנחנו ניקח את מטוס הפנטום. מטוס הפנטום, טייסים יכולים וצריכים בחיל האוויר שלנו להיות מסוגלים לטוס גם משימות אוויר-אוויר, משימות אוויר-קרקע, משימות לילה, תקיפת אוניות, נשק מתוחכם, צילום וכדומה, כאשר במקומות אחרים בעולם יש טייסות מיוחדות לצילום, טייסות מיוחדות ללילה, טייסות מיוחדות ליום או לאוויר-אוויר או לאוויר-קרקע. זה דורש מהטייסים שלנו הרבה יותר מיומנות, הרבה יותר משימות ומתח יותר גבוה. שד טיסתי מסוכן ומפתיע, מכונה ורטיגו. להולכים על הקרקע הוא סגור בבקבוק אטום להבנה ובלתי נתפס לתחושה. שיבוש המערכות הביולוגיות בוורטיגו יוצר חוסר התמצאות מוחלט במרחב, ואצל הטייס מצטיירת תמונה מוטעית של מצבו עד כדי חוסר אמון במכשירים. בשד הזה נתקלתי בטיסת לילה לפני כמה שנים. טיסה בלילה יחסית נוח לטיסה. נוח לטיסה, הכוונה היא שמזג אוויר נוח ותנאי ראות טובים. בלילה תנאי ראות נקבעים על פי האובך ועל פי כמות האור שהירח נותן. זה היה לילה של חצי ירח ומעט מאוד עננים
שהתחילו לבוא מכיוון הים לאזור שפלת החוף. חזרנו בטיסת לילה מאיזשהו אימון, ועמדתי לפני תהליך נחיתה. לצערי, בגובה 4,000 רגל, נכנסתי לענן, זה היה בערך באזור עזה, והייתי אמור להתחיל פנייה ימנית לכיוון צפון, לכיוון הבסיס. תוך כדי פנייה, כנראה הכנסתי את הראש יותר מדי פנימה לתוך המטוס, והרגשתי שאני נכנס לוורטיגו. כאשר מבחינתי הוורטיגו היה פשוט מצב של חוסר התמצאות. קודם כל הרגשתי, אבל התחושה היא שמשהו ביני לבין המטוס, איזושהי תקשורת לקויה. בדרך כלל, בייחוד בטיסה קרבית, הטייס תמיד חש מה שהמטוס עושה, זאת אומרת, מה שאתה עושה, המטוס עושה, ואתה מרגיש את אותן תחושות שאתה גם רואה. ובטיסה הזאת, באותו מקרה, נכנסתי לפנייה ימנית לכיוון הבסיס, והרגשתי משום מה שאני בפנייה שמאלית. המומחים יסבירו לנו שזוהי תופעה טיסתית שראשיתה בבעיה פיזיולוגית נוירולוגית ואחריתה משבר אמון פסיכולוגי הנוצר בין הטייס למכשירי המטוס ובין הטייס לבין חושיו. בשלב כלשהו עובדת תחושת הייחוס. בהיעדר קו אופק לא ברור לטייס מה למעלה ומה למטה. אחר כך עובדת תחושת המשקל המשודרת אל המוח מנוזל האוזן ואחריה משתבשת תחושת המיקום. תחושה זו מתורגמת בדרך כלל בהרגשת הלחץ על שרירי הגוף. באותו שלב הוורטיגו היה יחסית קל, זה היה משהו כמו הטיה של 30 מעלות, הפוך ממה שחשבתי. וזה יחסית ורטיגו קל ואפשר לצאת ממנו. הבעיה שלי הייתה שאני קצת נלחצתי בגלל שלא היה לי, כמו שאמרתי, את כל הספיירים של גובה. כי אם זה קורה לך בגובה 20,000, 30,000 רגל, יש לך מרווח לתקן את עצמך. בגובה כזה המרווח של התיקון הוא יחסית קטן. מה שעשיתי, כמו שאמרתי, דיווחתי, פתחתי מעבר של המטוס והרמתי את המטוס, את אף המטוס כלפי מעלה, מתוך כוונה לנסוק ולהרוויח גובה, להרוויח עוד זמן ולהשתחרר קצת מהלחץ. הבעיה שלי באותו זמן הייתה שעשיתי את כל הפעולות האלה בלי להסתכל על המכשירים בתוך המטוס. למעשה בוורטיגו, כשאתה נכנס לוורטיגו, מה שאתה צריך לעשות זה להטיס אך ורק את מכשירי המטוס, להתעלם מהתחושה שלך. לא רצית להסתכל עליהם או שפשוט זה בא לך לא להסתכל עליהם? רציתי להסתכל עליהם, באיזשהו שלב גם הסתכלתי עליהם וידעתי בדיוק את המצב שלי, אבל אז יש איזשהו מצב של קיפאון בידיים. זה מצב כזה של לחץ, כמו שלפעמים מישהו נבהל ותופס את הכיסא או כל מיני מצבים כאלה, אז פשוט תופסים את הסטיק כל כך חזק וקשה ממש לנהיג את הדבר פעולה שהיא בסיסית, ממש קשה לעשות, בגלל הלחץ כנראה. הבעיה היא שתוך כדי משיכה גם המטוס נכנס לגלגול, ואז מה שקרה שתוך כדי משיכה נכנסתי לגלגול ופשוט התהפכתי עם הראש כלפי מטה. זאת אומרת, פשוט המטוס נמצא עכשיו בגובה 4,500 רגל, 5,000 רגל, משהו כמו 1,500 מטר, כשאני הפוך. זאת אומרת, שמיים לא בכיוון שאני חושב שהם נמצאים. אם אתה עושה פנייה ימנית, הרי ה-G לא פועל למרכז כדור הארץ, אלא בניצב למישור הכנפיים, ומרמה גם את האיברים הקינסטטיים. מה שנשאר זה אותו סרטן ימי, אומלל ופרימיטיבי, שצריך להטיס מטוס של שנות ה-2000. ואם הוא עדיין נשאר באותה תחושת עליונות וביטחון עצמי ואסרטיביות, כמו שגידלו אותו, הוא לא נותן למשהו שירמה אותו. ואם הוא מסתכל עכשיו על האופק המלאכותי, שזה מכשיר, שאומר, חביבי, אתה הפוך, הוא ממשיך להאמין לעצמו, כמו שהוא קם באותו בוקר, שהוא ישר והמכשיר פשוט טועה. אמרתי לו שאני בוורטיגו חריף מאוד, והיה ברור לי באותו רגע שאני עומד לנטוש את המטוס. היה ברור לי שאני והמטוס ביחד לא נצא מזה, כנראה במקרה הטוב רק אני אצא מזה. בגובה 2100 או 2150, כשאני אסתכל רק על מד הגובה, ובגלל זה אני זוכר בדיוק את הגובה המדויק, אני מדווח למגדל שאני נוטש. אני אומר, נוטש, ועכשיו אני עוזב את המטוס, תופס את ידית ההפלטה,
כיוון שזו החלטה מאוד קשה לטייס לנטוש מטוס, זה לא לשים הנדברקס ולצאת להקיא, זה לזרוק כמה מיליוני דולרים ועוד. אז באותו רגע שאני אוחז בידית הפלטה, אני מרגיש ממש את כל האדרנלין זורם לי ככה, מוזרק לי לתוך הראש, וממש בשנייה אני מתפכח מכל המצב. זאת אומרת, כל הערפול שהייתי מצוי בו לפני כן, כל החוסר התמצאות ממש עובר לי באותו רגע. אני מסתכל על המכשירים ואני רואה שהמטוס פשוט כזה בהטיה קלה על האופק. זאת אומרת, טיסה ישרה ואופקית כמעט מושלמת, כאשר במקום שאני אהיה לכיוון צפון, אני טס לכיוון דרום, באמצע הים. אני רואה את עזה משמאלי ואת מצרים, אזור התעלה כזה על האף, זאת אומרת ישר קדימה. ואני מסתכל עוד שנייה, רואה שבאמת מד"א גובה והכל בסדר, שאני עוד חי וזה לא סתם איזה דמיון תעתועים. ואז אני מדווח למגדל פיקוח שהכל בסדר, ואני חוזר לנחיתה. וזהו, חזרתי לנחיתה, וזה נגמר. בתעשייה האווירית פותח לא מכבר מכשיר ורטיגרד. מערכת ממוחשבת המחוברת למערכות ההטסה של המטוס ומתוכנתת לייצב את המטוס בכל תמרון. חשד קל של הטייס כי הוא נמצא בוורטיגו יאפשר לו לעזוב את הסטיק וללחוץ על הכפתור הכחול המרגיע. המטוס יתומרן אוטומטית לטיסה ישרה ואופקית. תקלות מכניות ומיומנויות טיסה אחרות מתורגלות תרגול זול יותר ומסוכן פחות במדמי F-16. תת-טייס מוצב על בימה מול פסג פנורמי שעליו מוקרנת תמונת וידאו ממוחשבת בזווית של 210 מעלות. מערכות ההטסה, תגובות המנוע, הקשר, כוונות הירי, כל אלה פועלים לפי ביצועיו של מטוס אמיתי. הטייס רואה ושומע את מצבי הטיסה כפי שהם במציאות. צלילה לכיוון חיפה. כאן מתורגלים תמרונים של טיסות נמוכות, פניות חדות בגובה נמוך, גלגולים וצלילות לתקיפת מטרות, טיסות לילה וכמובן קרבות אוויר. כרגע כיוון דרום 24 מייל, גובה נמוך אצלי. מטרה שומרת גובה 5-17 מייל, בכיוון צפון. כרגע 16 מייל על האף, בגובה נמוך. 12 מייל על האף, פותח ימינה, שומרת 020 מהירות גבוהה. הסיכון העיקרי בקרב האוויר הוא בקרב ההדוק, בקרב שבו מטוסים מתקדמים מסוג F-15, F-16, מנסים להגיע למצבי ירי אחד על השני, תוך כדי התגוננות אחד מהשני. הסכנה המוחשית ביותר היא סכנה של התנגשויות. אם אתה מבצע קרב הדוק בתמרון חריף מאוד, הסכנה העיקרית היא סכנה של מטוס שאתה לא רואה אותו, יחלוף מאוד קרוב אליך, או אפילו יתנגש בך. קרב אוויר כרוך בעומס פיזי, אך גם בלחץ מנטלי חזק. הטייס נדרש לפעולות רבות המחייבות ערנות וחלוקת קשב זהירה ומהירה. בלחץ הקרב עליו לשמור על המהירות הנדרשת ועל גובה הטיסה הרצוי ולוודא שפני הקרקע אינם מסכנים אותו. עליו להאזין לקשר עם פני המבנה שלו ועם מערכת הפיקוח האווירית. הוא חייב ליצור קשר עין עם המטוסים השכנים, לחפש את האויב במקם, להכין חימוש ולשחרר אותו בשנייה הנכונה. אוקיי, שימו לב, יש מיג שלוקח אחד דרומה. לא לרד, כולם לקחת צפונה. יש מיג. אוקיי, יש מיג, קשר עין. עוד 3 לוקח אותו. בשנייה, 2 לוקח אותו. בסדר, 2, אתה רשאי לקחת אותו. אוקיי, מי תוכלו בדיבורים? אוקיי, אני נכנס עליו 2. מה הדבר שלך ממנו? נסגר. אוקיי. האם 2 אני לקחתי אותו, בסדר? גם 2. אוקיי, הוא פעל אחד, הוא נטש. 2 שבור! 2 שבור שמאלה! שברתי, אוקיי, נפגעתי. בסדר, קח את זה, 3-3-0. אוקיי, תגנו אליי, יש לי אש מנועים. אוקיי, 2 יפתה, תקפץ לגובה. 4 בגובה, אתם מגיעים 1 ו-2. 2, 3 צד ימין, מה הבעיה? יש את ליגים, אריאן. שלב ממש. Shoot him, 5-2. I can't, I don't have a fucking phone. Correct?
good kill. Hey, good kill. Hey, forward side, high, I'm coming down hard. באירוע חירום באוויר, החלטות נכונות צריכות להתקבל בתוך שניות, ואילו החלטות שגויות עלולות לגרום אסון באותו פרק זמן. יש כמה מצבים בטיסה, שמצבים שאתה יודע שהרבה ספיירים אין לך. זה המראה, זה נחיתה, זה ורטיגו, זה סחרור. ויש עוד כל מיני מצבים שאני לא יכול למנוע אותם, כי זה פשוט הרבה מצבים. שלא משנה איזה סוג טייס אתה, אבל זה בייחוד, אני חושב, נכון לגבי טיסה קרבית, שאתה צריך לדעת שאם תיקלה למצב הזה, לא יהיה לך יותר מ10 שניות לחשוב מה לעשות. לא יהיה לך. ואתה צריך לבוא עם החלטה מוקדמת, מה אני עושה במצב כזה וכזה. אחת הבעיות המרכזיות בנושא לחץ, זה שקודם כל טייס צריך לבצע משימה כאשר הוא נחשף למצב לחץ. קודם כל הוא צריך לטפל בבעיה. אם יש לו פתאום בעיית מנוע מסוימת, אז הוא צריך לפתור את הבעיה הזאת. הבעיה השנייה שהוא צריך לטפל בה זה הוא עצמו, כי הוא כרגע לחוץ. אם הוא מנסה לטפל בבעיה בלי טיפול בעצמו, הסיכויים שלו לפתור את הבעיה הם קלושים ביותר. אנחנו מלמדים אותו להתמודד לא רק עם התקלה, אלא עם התגובות האישיות שלו במצב, כתנאי לפתרון נכון של הבעיה. מחקרים מוכיחים שלטייסים קל יותר להודות בתקלה כאשר מצב החירום במטוס נגרם שלא באשמתם. תקלה טכנית או פגיעה חיצונית שאינה קשורה בתפעול המטוס בידי הטייס. כאשר מטוס נתון בסכנה עקב הטסה לקויה, מתקשה הטייס להודות בטעותו. אך ההודעה בטעות והכרה בסכנה חייבות לקרות בתוך שניות, כדי שהטייס יתחיל לבצע פעולות חירום להצלת המטוס, יבטל תמרון חריף או ייטוש. ברור לחלוטין שהעניין הוא לא עניין מקצועי בלבד. הדילמה שמתעוררת היא דילמה מאוד מורכבת. הטייס הזה בין השאר מביא עם עצמו את כל מה שהוא גדל בתוך החברה שלנו. ברור לחלוטין שנטוש מטוס שעולה $30 מיליון, עם כל המשמעויות שיש לכך, גם על המשך דרכו בחיל אוויר, זה לא עניין פשוט. אני חושב שהנושא של אובדן החיים או אובדן הכלי הוא לא הדבר שמוביל את תהליך קבלת ההחלטות. הדבר החזק יותר הוא התדמית או הפער בין מה שחושבים עליי לבין מה שאני שווה באמת, ועכשיו אני ברגע מבחן, ומכאן מקור הלחץ היותר גדול. נושא אובדן המטוס, אובדן החיים נכנס ברקע. על שרירי הלב ונימי הדם במוח רובץ איפה גם הלחץ החברתי. וכארגון חברתי, האם מוכן חיל האוויר לקבל גם חסרונות וכישלונות של הפרטים המשרתים בו? חיל האוויר בעיקרון הוא ארגון מאוד תחרותי. בארגון תחרותי הוא בדרך כלל חסר סבלנות לכישלונות, והוא דורש מאנשים שלו ביצועים הכי טובים. אבל חיל האוויר הבין בשלב מאוד מוקדם שכדי להשיג ביצועים יותר טובים, הוא חייב לתחקר את עצמו ואת הטיסות באופן המלא ביותר שניתן לעשות. זה מחקר סוציולוגי ראשון מסוגו בתהליך ההתמודדות עם תאונות האימונים. את הפרופיל הבטיחותי של הטייס בוחנים לאורך שנות שירותו תצפיתנים קרובים, חבריו לטייסת. כל טייס נדרש לחשיפה אישית, אחריות בדיווח על חבריו, ודיווח ממקור ראשון על שינויים ברמת טיסתו, מועדותו לתאונות ונטייתו להסתכן. הנושאים הם רמת טיסה, לוקח סיכונים שלו לצורך, התאמה לפיקוד על טייסת, כושר הובלה, צפי התנהגות כלוחם, הצלחה בתפקיד קרקעי, כושר כקברניט מבצעי ויחסי אנוש. אני יכול להראות לכם כאן פרופילים של טייסים שונים ועל הקשר שבין רמת טיסה לבטיחות טיסה. הפרופיל הראשון של הטייס שנקרא יואב, אנחנו רואים שרמת הטיסה שלו היא מאוד גבוהה. 70 זה הממוצע, והוא ברמת טיסה ציונים כמו 90, 85 וכן הלאה. רמת הטיסה שלו אמנם מאוד גבוהה לאורך השנים, פה למטה אתם יכולים לראות את הטייסות ואת השנים שבהם הוא טס, אבל בבטיחות טיסה אנחנו רואים שהוא עומד די נמוך. זה טייס שמבחינת הביצועים שלו אנחנו רוצים אותו בחיל האוויר, אבל הוא יוצר דילמה פיקודית למפקד הטייסת כיצד לטפל בצד הבטיחותי שלו.
זיהוי מוקדם של טייסים מועדים לתאונות קל יותר כשהפרופיל מציג טייס שרמת הטיסה שלו ירודה ורמת הבטיחות ירודה. פרופיל סוציומטרי אחר מציג טייס בעל רמת טיסה נמוכה אך בטיחות גבוהה. בשלבי הכשרה שונים ניתן להפיק תועלת בטייס כזה ולשפר את כושר טיסתו. מול אלה יש כמובן טייסים בעלי רמה גבוהה בשני התחומים, טייסים מושלמים, ובכל זאת התרגיל של הפרקט טריקולורי, עשיריית מטוסי אייר מאצ'י מתוצרת איטליה. בתרגום חופשי, הברקים בשלושה צבעים. היה אמור להיות מסמר המפגן האווירי ביום חיל האוויר האמריקני ברמשטיין. טייסים בעלי תכונות אופי מסוימות נוטים לעבור על מגבלות הטיסה. התנהגותם עלולה להפוך את אירוע החירום ממקרה להתרחשות כמעט ודאית. עכשיו מתחיל התרגיל. בקצה הנסיקה תתפצל העשירייה, 5 מתוכה צוללים לגובה של 50 מטרים בערך מעל המסלול. מטוס שישי נתקל כעת בשניים מטוסי החמישייה, וזה המטוס הקטלני. טייסים מסוימים פשוט מחפשים גירויים. רמת סיכון גבוהה גורמת להם לריגוש וסיפוק אישי. הם ינסו להתקרב לאדמה, לעבור תחת גשר, או לתמרן עד גבול אובדן השליטה. בעלי אופי שונה הם הטייסים שהתנהגותם סותרת כל פחד. החשיפה לסכנה בעת חליפה קרובה למשל והיציאה ממנה בשלום מקנה להם תחושת שליטה בפחד הבסיסי מפני טיסה. יש טייסים שרמת הטיסה שלהם נמוכה, ולכן אינם מסתפקים בנהלים הקבועים ובעומס החוקים, ומתוך כך גם אינם עומדים במגבלות. טייסים אחרים עוברים לעתים על המגבלות בגלל נורמות חברתיות או פיקודיות. אחת הסיבות שעלו מהתחקיר לכתבה הזאת היה שבעבר, אולי גם היום, היה איזשהו מסר כפול של מפקדים לטייסים. כלומר, אמרו לטייסים, אסור, בסוגריים, לעבור מגבלות, אבל תעיזו כדי להיות טייסים טובים. זה עדיין קיים? אני לא הייתי קורא לזה מסר כפול, אבל יש לנו את הדילמה הבלתי פוסקת של מצד אחד כדי להיות טייסים טובים, וטייסים טובים לדעת לבצע את המשימות ולהיות טובים יותר מהאויב, אתה צריך להגיע עד למגבלות היכולת של המכונה שאתה מטיס, של המטוס. מצד שני, כדי לעשות את כל האימונים האלה ולחזור בשלום לנחיתה, אתה צריך לא לעבור את המגבלות. כלומר, אתה צריך כל הזמן להיות על הגבול, לטוס על המגבלות ולא לעבור אותם. ולכן יש פה, מישהו יכול לראות בזה מסר כפול, שבו מתדרכים את הטייס ומצפים מהטייס שיהיה טייס טוב, זאת אומרת שטייס שהוא טס על המגבלות, אבל באותו זמן אסור לו לעבור אותם, ולפעמים הטייס לא יודע מתי הוא עובר את המגבלה, או לא יכול להעריך נכון את הנקודה הקריטית הזאת. כדאי לציין שהיה בחיל האוויר תהליך שלדעתי הוא תהליך מאוד משמעותי, שהוא תהליך התפתחות או תהליך התבגרות, הייתי אומר, של חיל האוויר. אם האפיון של הטייס באופן בסיסי הוא לא משתנה, ואנחנו רוצים אותו בצורה הזאת, על מנת להגיע לשילוב של רמת בטיחות גבוהה ורמת מבצעיות גבוהה, היה צריך לעבור למצב שבו המסרים של המפקדים, של הטייסים, יהיו מסרים הרבה יותר ברורים וחד משמעיים בכיוון של אסור למות באימונים למשל. ברגע שהמסרים האלה עברו בצורה הרבה יותר חד משמעית אל הטייסים, ביחד עם מסר נוסף שהוא חשוב, שבטיחות היא חלק מהמקצועיות של הטייס. כלומר, טייס שהוא ברמת מקצועיות יחסית גבוהה, יהיה גם, בסוף גם לא יבצע תאונות.
וזאת בניגוד לאיזשהם מסרים בעבר, שהיו מסרים סמויים וגלויים, שטייס שיקח סיכונים ויבצע כמו שצריך, אז הוא יכול להחליק כל מיני פינות של בטיחות וזה יהיה בסדר. זרוע מיוחדת הכפופה במישרין למפקד החיל הוקמה בשנים האחרונות. היא מרכזת את המחקר, החקירות והמידע בתחום הבטיחות ועוסקת במניעת תאונות. נתונים ממאות תאונות ששקעו בתיקי נייר עד כה הוזנו למחשב וסווגו לעשרות אלפי פריטי מידע. במחשב נמצא חלקן היחסי של סיבות מסוימות לתאונות בתוך כלל אירועי הבטיחות. טעות צוות קרקע, טעות חשיבה, טעות הכנה לטיסה, טעות תפעול, טעות תכנון, תפעול מסוכן, טכניקה לקויה, טעות גורם תעופה, טעות תפיסה וזיהוי ועוד. היום הגוף הזה הוא רחב ידע, אנחנו יכולים להסתכל אחורה, עשרות שנים אחורה בהיסטוריה של חיל האוויר, ולספר לך החיים מה קרה ב-1951, ועד מה קרה לפני חצי שעה או שעה באחת היחידות. אם זה שם הטייס המעורב, אם זה התיאור המעורב, אם זה הגורמים שהביאו להתרחשות תקרית או תאונה. אנחנו בכלל כעם בגדול, וגם אני חושב חיל האוויר בתוכו, יש גבול לטולרנטיות שלנו לסבול את המתים וההרוגים וההצטברות של התאונות. הייתי אומר שבהצטברות של התאונות לאורך השנים התחדדו כל מיני דברים והגיעו לנקודה שאמרו פחות או יותר עד כאן. אמרו עד כאן, ומפה זה עבר למסר של אחריות של מפקדים. כלומר, מפקדים גם אחראים בסופו של דבר עד הסוף על החיים של האנשים, גם יכולים לשלם איזשהו מחיר כשקורות תאונות בטייסות שלהם או בבסיסים שלהם וכדומה, והמסר כתוצאה מזה הובהר הרבה יותר טוב לטייסים שלמטה. מכיוון שאנחנו נותנים להם את הסמכויות, אנחנו גם דורשים מהם את האחריות. ולכן אם ביחידה מסוימת היא לא מגיעה לרמה מבצעית, או במקרה שלנו נושא הבטיחות נמצא בשפל, מפקד הטייסת ישלם על זה ותהיה לו את כל האחריות בנושא הזה, יישא בכל האחריות, כולל הדחה, והיו לנו מקרים כאלה בחיל האוויר בשנים האחרונות. בחקירת התנגשות שני מטוסי F-15 בדרום באוגוסט 88 נאספו ונבדקו השברים, פוענחו הקלטות הקשר, צילומי מערכת הוידאו, נבחנו רישומי המנוע, המקם, הקופסה השחורה, ונערכה נתיחה שלאחר המוות לטייסים שנספו. על דרך השלילה נפסלו גורמים שונים. זה לא היה מזג אוויר ולא תקלה במנוע, לא היה כאן ורטיגו ולא עומס G. זה לא מחוסר ניסיון של אחד הטייסים ולא בגלל רמת טיסה נמוכה. אולי ההפך הוא הנכון. אהוד פלק ורם קולר, זיכרונם לברכה, היו טייסים מנוסים ומיומנים. אני יכולה לדבר רק על מה שאנשים סיפרו לי. אני לא השתתפתי לא בדיונים ולא בוועדת חקירה. ההנחה הבסיסית שליוותה את רם ועוד לא מעט אנשים שאני מכירה זה שנהרגים אנשים שעושים, זאת אומרת, גם טייסים נהרגים וטייסים מצוינים נהרגים אם הם עושים שטויות או אם לוקחים סיכונים מיותרים. זאת אומרת, אם אתה טס טוב מאוד ויש לך מטוס מצוין ואתה מאוד רוצה להישאר בחיים ולא עושה שטויות, אז תישאר בחיים. התאונה של רם שברה את המיתוס הזה, זאת אומרת, הם פתאום, אלה שדיברו איתי קלטו שבעצם הם לא, הם בני על מוות. כי פתאום הם קלטו, רם עשה הכל כמו שצריך. טס, זאת אומרת, אחרי ההתנגשות הוא המשיך לטוס עוד, ועשה את כל הפעולות כפי שצריך היה לעשות, בצורה הטובה ביותר, ובכל זאת הוא נהרג. בשחזור האירוע במתקן לתחקור קרבות אוויר, אפשר היה לראות את הקרב על מסך המחשב. נתוני המהירות, התאוצה והגובה מתורגמים במחשב לתמונה גרפית שבה נראים מיקומו וביצועיו של המטוס במרחב האווירי. כך הומחשו איפה 60 השניות הקריטיות של קרב האוויר בין זוג יריב של מטוסים בצבע האדום לזוג של פלק וקולר בצבע הירוק. בשלב מסוים מזהים פלק וקולר את הזוג החולף מולם. הם מתפצלים ומנסים לתמרן לחוד.
הזוג האדום מנסה לתמרן על זנבו של המטוס הימני בירוק. המטוס השמאלי מזהה את הזוג האדום, ושני הזוגות מנסים להגיע למצב ירי תותחים זה על זה. פלק וקולר מזהים זה לזה את מטוסי היריב ומחלקים מטרות, אך הם נעים לעבר המטרות בתמרון שבו מסלולי טיסתם מוצלבים. תשומת ליבם נתונה כנראה למטוס היריב ופחות לבן זוגם. אובדן קשר עין ביניהם בשניות הללו מביא אותם לאותה נקודה במרחב, וכאן מתרחשת ההתנגשות. אני חושב שבטיסה קרבית, במטוסים כמו שלנו, שם המשחק הוא לנצח. להיות הראשון שיפיל ולא להיות מופל. זה אולי מה שממצא את תכלית האימונים שלנו. בעקבות התאונה פותח מכשיר התראה במערכת התחקור הממוחשבת. תוכנת המחשב חוזה ומחשבת את מיקום המטוס בכל שנייה ושנייה, לפי כיוון טיסתו ומהירותו ברגע נתון. המערכת מתריעה לטייס בצפצוף מיוחד אם הוא נמצא במסלול התנגשות ודאי מספר שניות לפני שמסלולי הטיסה ייפגשו. על צג המחשב בבקרה יופיע הבהוב מיוחד המסמן את נקודת ההתנגשות הצפויה. ואני חושבת שגם המכשיר הזה אולי יעזור להוריד את מספר התאונות. זה לא יכול לחסן אותם מפני תאונות, כי אין מה לעשות, אנחנו פשוט לא ציפורים. אנחנו בני אדם, שוכחים את זה. אבל כשמתרחשות תאונות, אז הם נזכרים בזה שוב. לפרק זמן קצר. הם יודעים את זה. הם מאוד אינטליגנטים, או מספיק אינטליגנטים כדי לדעת את זה. אבל אני חושבת שכשאתה מגיע ומצליח להטיס מטוס כל כך גדול, וכל כך חזק, וכל כך מהיר, התחושה הזו של יכולת, יש בה איזשהו שיקרון, ועוד להגיע למימד של שמיים, אוויר, לראות גם מים וגם אדמה. יש בזה משהו שנותן הרגשה מאוד טובה, מאוד חזקה. ובאותם רגעים אני חושבת שהם קצת שוכחים, ואולי מזל שהם שוכחים, כי אז הם טסים יותר טוב. אבל תאונות לדעתי תמיד התרחשו. שום מכשיר ושום דבר לא יעזור. גם על הקרקע יש תאונות, אז על אחת כמה וכמה באוויר. חיל האוויר הישראלי אינו רק מכונת מלחמה מתוחכמת ומדויקת. לציבור הישראלי הוא משענת ביטחון יומיומי מיידי, שאין להטיל ספק בכושרו להכות כל אויב. רמת הביצועים הגבוהה של הטייסים במבחני אמת בעבר הרגילה את הציבור לסטנדרט של 100% הצלחה, לא פחות. כל פעולה שבה ישולם גם מחיר סביר במונחים צבאיים תחשב לכישלון. המחיר יימדד, ינותח ויפורש בכנסת, בתקשורת ובכל סלון בישראל. בכך אפשר אולי לזהות גם את חלקה של החברה הישראלית בעיצוב מערכת הלחצים והדרישות שעימם הטייסים מתמודדים. אנשי החיל נגיד היום שעם ישראל כולו צופה אליכם בגאווה ושם בכם את מבטחו. אין לכם ברירה אלא להיות טובים יותר, חזקים יותר, נאמנים יותר ואחראים יותר מכל אשר דמיון אדם יכול להתאר. זאתי גזירת הגורל היהודי. הגורם האנושי עוסק בפערים בין התדמית
ליכולת האמיתית. והתדמית הולכת ונבנית בקרב ציבור הטייסים החל מקורס טייס. תחת המושג אנחנו נבחרים, אנחנו סופרמנים, אנחנו חבורת אלית, ואנחנו גם מאמינים בזה בסופו של דבר, למרות שבתוך הקורס עצמו אנחנו לא חושבים כך. ובעצם אנחנו בסך הכל קומבינציה סטטיסטית שיש לה חולשות ותקלות כמו לכל אדם. ובאירועי חירום קיים מפגש שבו אתה משלם בעצם על הפער בין התדמית ליכולת האמיתית שלך. לזכור, לעצור, לצלול, לעקוב, ליפול, לנטור, לחמור, בתוך פרדיסיטה, לטעור, והכל. יש דקות של שמחה, ושעות של כאב, המנוחה רחוקה. בשנים האחרונות השתפרו אמצעי המיון ואיכות הטייסים. אמרו לנו חוקרים דואגים האחראים לבטיחות. יש פחות כוכבים סוליסטים ויותר אנשי צוות ממושמעים ובעלי יכולת. איכות הביצועים לא נפגעה ומספר התאונות פחת. גרף התאונות בעשור האחרון צולל כלפי מטה ומצביע על ירידה של כ-80% במספר התאונות החמורות מתחילת העשור ו-80% ירידה בתאונות שסיבתן אישי צוות אוויר. מדכאים ופגישות המחזור מוכיחות לי שכבר